טוב, שלום לכולם. אחרי העיסוק בנתיב השתיקה, רבנו המהר"ל מפראג עובר לעסוק בענייני הצניעות. לפני שנתחיל ללמוד את הנתיב, אני ככה רוצה להפנות לצופים בבית שאלה, מה אתם חושבים? ומה יעסוק נתיב הצניעות? בדרך כלל שאנחנו שומעים את המושג צניעות, אנחנו עכשיו חושבים על אורך הבגד, או כיסוי הראש, או דברים שהם יותר ככה קשורים לענייני החשש והרחקות מערווה, או זימה, או דברים כאלה. האם זה מה שרבנו המהר"ל מפראג בוחר להקדיש לו את עיקר העיסוק בנתיב הצניעות? אז ככה, אם צריך עיון הזה, אז בואו נראה עכשיו במה רבנו בוחר לייחד את העיסוק תחת הכותרת של נתיב הצניעות. פרק ראשון. בפרק הראשון רבנו עומד על כך שחוסר הצניעות והבושה גוררת אחריה חרפה ובושה, אפילו לפי מציאות של קלון בצורה של בידה כנגד מידה. והצניעות היא בעצם משהו שהולך ביחד עם החוכמה. כלומר, רבנו עומד דווקא על הקשר בין צניעות לחוכמה. אנחנו מסתכלים תמיד על משהו צנוע, לא צנוע, צנועה, לא צנועה. אם אנחנו חושבים על עניין של מידת החוכמה בדבר, ושלכאורה זה מפתיע, מה הקשר בין צניעות לבין חוכמה? אלא שרבנו מבאר שכל מהותה של החוכמה באותה תכונה פנימית בתוך המוח, בתוך הראש, זה עניין של צנעה, עניין של נסתר. בשונה מהחוכמה, החומריות, הגשמיות, היא נגלית, היא חשופה, ולכן גם סופה היא שפלות וחרפה, שכן, כן, במקום רימה ותולעה, שזה הסוף. זיבול המטרייתא. לכן, בפרק הראשון, במה עוסק רבנו באיזה היבטים של הצניעות? למשל, את ההנהגה של חז"ל שהם אסרו ללמד תורה בשוק, או הם אסרו ללמד תורה בפרסיה, אלא רק בבית המדרש, היה צנועים חוכמה, ורק משטח עוקב הרוב, רק בלבד, לא ברבים. למה? כי התורה, מדרגת התורה היא פנימית, זה פנימיות, זה תורה מדרגה עליונה של השכל הנבדל. זה מבחינה נסתרת, והאופי הטבעי של התורה זה הפנימי, ולכן זה צריך להיות בצניעות, זה לא שייך לגביה המקום של, של הרבים. אנחנו אומרים חז"ל, הפסוק חמוקי ירחייך, מה ירח בסתר, אף דברי תורה בסתר. עוד בענייני מעלת הצניעות, התנבא הנביא מיכה המורשתי, מה השם דורש ממך, הקים עשות משפט ואהבת חסד, והצנע לכת עם אלוקיך. באמת הביטוי הזה, הצניע לכת עם השם אלוקיך, זה ביטוי שבאמת רבים משתמש בחס לצניעות. אבל בואו נראה מה רבנו לומד מהפסוק הזה לצניעות. אז הוא מסביר שאהבת חסד זה מידת הרחמים. סליחה, נתחיל ככה. מה השם דורש ממך, הקים עשות משפט? עשות משפט זה הדין הגמור. הדין המוחלט שהוא עושה לאחרים. אהבת חסד זה מידת הרחמים. והמידה הממוצעת ביניהם, שיש בה גם דין וגם חסד ביחד, זה המידה של והצנע לכת עם אלוקיך, שזה למשל דוגמה לזה, זה הכנסת קלה, לוויית המת, שיש גם חיוב מצד הדין, אבל גם חסד של אמת, או לשמח אותם לקלה, שזה חסד אמיתי גם יחד. ולמרות זאת, שהם גם הלוויית המת וגם הכנסת קלה נעשות מפרסיה ברבים, דווקא בהם טבע הקדוש ברוך הוא הכתוב, הפסוק, הצנע לכת עם השם אלוקיך על הצניעות, בגלל שהמידות הטובות, הם לא רק מאיזשהו יכולת הסכמית או הסכמה של בני אדם והנימוס והכבוד בלבד, אלא המידות הטובות מהוות את היושר העצמי, את האמת בלבד. כלומר, צניעות ומידות אינן פועל יוצא של נורמה חברתית כזאת או אחרת. כי הנורמות או הנורמה האנושית, הנורמות האנושיות משתנות כל הזמן, ברוח הזמנים, ברוח התקופות. מה שהיה מידה שנחשבת מאוד רווחת בעבר, היום לא מקובל, מה שהיום מאוד מקובל בעבר, נחשב פריצות, הדברים משתנים. ולכן אמרו חכמים שאלמלא ניתנה תורה לישראל, היינו למדים את מידות הצניעות מהחתול, ואיסור גזילה מהנמלה וכולי. יש פה ארבעה דברים, לומדים במדרש הזה גם על עריות וגם על גזל וגם על צניעות וגם על דרך ארץ, כן, מהתרנגול והאריה, זה גם מהתרנגול והחתול, והנמלה.
בגלל שמידות טובות, אם זאת, אם זה מדובר במידות אמיתיות, אז הן טובות בפני עצמן. הן קבועות בעצם הטבע, הבריאה ומהותה, עד כדי כך, שבאמת אפשר ללמוד צניעות מחתול, ואיסור גזל מהנמלה וכולי. לכן אמרו חז"ל שבשכר הצניעות שהייתה בשאול, שהוא נעשה בשל כך נסתר ונעלם, אז לא שלטה בו אמיתה ולא הרגו דוד. כמובן, אומרים, איזה צניעות מצינו בשאול? הכוונה לשמואל א' פרק כ"ד, שחז"ל מסבירים ודורשים איך שאול השתדל, לא צריך להתפנות, איך הוא השתדל כל כך להתפנות בצניעות מעבר לגדר ובמערה, וגם במערה, בחדר הפנימי שבמערה, וגם זה עם הגב. ורבנו פה הולך בעקבות חז"ל, הוא מסביר שהצניעות הייתה תבואה בשאול מבחינה גנטית, מבחינה גנטית רוחנית. כלומר, מי שנולד אחרון הוא מאוחר יותר, אז מעצם טבעו הוא צנוע ונסתר יותר. איפה מצינו ששאול האחרון? לא, שאול הוא צאצא של רחל, ורחל היא הצעירה. לכן הייתה בו ברחל, שהם עם אמו, כאילו היא האם משפחה של שאול, שהוא בא משבט בנימין, אז דווקא ברחל, בגלל שהיא נולדה אחרונה, אז הייתה בה במיוחד מידת הצניעות, ומשם זה עבר לשאול, ובשך הדורות זה גם הגיע לאסתר, שכן, למה זה תכונה שעובדת בצורה גנטית? כי גם הזרע עצמו, זרע הולדה, הוא יוצא ממקור נסתר בפנימי. ולכן עוברת מידת הצניעות בירושה יותר מכל מידה ותכונה אחרת. זה דיוק מאוד מאוד חשוב של הרבנו המהר"ל פה. אומר, הצניעות זה גם תכונה תורשתית גנטית שעוברת וקל להעביר אותה יותר מכל תכונה אחרת. ללמדנו כמה חשוב שאנחנו נהיה צנועים בעצמנו כדי, אם עכשיו להיכנס עם הצניעות פה זה מחשבתית או פיזית או דברים אחרים, כדי ללמד את ההמשך, דור ההמשך שלנו על העניין של הצניעות. ולכן הייתה גם, אגב, שהצניעות היא דווקא בעיקר אצל האחרונים בסוף, אז גם ביתו הצעירה שלו, משתבר לנו שהייתה יותר צנועה מאחותה הגדולה, כי אחותה הגדולה קראה לבן שלה בשם אביה, מואב, אבל הבת הצעירה קראה לו עמון, היא לא רוצה לגלות ברבים את העניין, ולכן זכתה אותה אישה צנועה יותר, צנועה ביותר, מכונה כמחית, בגמרא ביומא דף מ"ז, ששבעת בניה זכו לשמש בכהונה גדולה, ולהיכנס לקודש הקודשים, שזה מקום ההמשכה של הנסתר והפנימיות המציאות, כי היא הייתה מקפידה בביתה בצניעות מאוד יתרה עם הכיסוי ראש, שמעולם לא ראו קורות ביתה את שערות ראשה. ואם נמשיך את זה גם לדמויות אחרות, חכמים אמרו שבשכר תפילתה ודאגתה של לאה, אז היא זכתה לבכורה, אלא בן בכור, היא גם זכתה לכהונה, כן, מהלוי, וגם היא זכתה למלכות שבט יהודה. אבל מצד צניעותה, הייתה דווקא רחל ראויה לבכורה. בגלל שזה נובע מהזרע הפנימי הנסתר וקדוש, ולכן גם רחל זכתה ליוסף, שמתוך פנימיות צניעותו לא שלטה בו עין הרע, בין פורת יוסף, בין פורת הליין, כן, עולי עין, שהם יותר אפילו לא שלטת בהם עין הרע, אנא מזרע דה יוסף כעתינה, ולכן אמרו גם, אמרו בחז"ל, שמי שמקדש עצמו בשעת התשמיש, בגלל שהוא מתייחד עם אשתו, הוא מתנהג בצניעות, כלומר הוא מתעלה מעל החומריות. ולכן הוא זוכה לבנים זכרים שהם רוחניים יותר מן הנקבות לפי דברי רבנו בפרק פה, ומעלתם מסתרת עליונתו ופנימית. והוא לומד את זה על דרך הרמז שברכה זה בגימטריה זכר. לכן הוא זוכה לזכרים. ואין הברכה שרויה אלא, במה הברכה שרויה? אין הברכה שרויה אלא בדבר, שמים מן העין. קיצורו של עניין, אנחנו לומדים פה על הסמיכות בין למה רבנו בחר להסמיך את נתיב הצניעות דווקא לנתיב השתיקה. הרי עניין הצניעות כמו השתיקה הוא לתת כבוד ומקום ראוי לפנימיות העליונה הנסתרת והמקודשת. עכשיו מעין כך, כל העניין של השפרצת הרגשות בפייסבוק שמאוד מאוד רווח, או צילום תמונות קשות מזירות פיגועים ולעשות סקופים, תמונה ראשונה, אבל מה עם הצניעות? לראות איזושהי גופה מרוטשת, גם אם אין פה איברים שהם איברים מוצנעים, זה לא מכובד, זה לא מנומס. לצלם בדברים שאנשים מעלים ממצבים קשים מאוד בחיים שלהם, ישר צילום בלייב לפייסבוק, זה לא שר, גם אם זה מותר הלכתית, כמזה גדר של ערווה, עדיין זה לא משהו שהוא ראוי לפנימיות, דברים צריכים להישאר בפנים, מדין הכבוד אליהם, שזה לא יהיה מה שנקרא, מה ירח בסתר, אבל תביא את הוראה בסתר, שזה לא יהיה בחוץ ככה סתם, כי זה מהווה פגם צניעותי, לוקחים משהו שמאוד אישי, מאוד אינטימי, ומפיצים אותו במרחבים של המדיה, הכי לא אינטימיים והכי לא פנימיים. אז עד כאן פרק שני, שבסוף הפרק רבנו קצת עסק בעניינים של הקדושה בשעת של ההתקדשות בזמן התשמיש, אבל רוב רובו הוקדש לעמוד על הזיקה של הצניעות למידת החוכמה, לפנימיות, שזה קשור גם למרחב הלימודי, וגם למרחב של התורשה הגנטית, של היחס לנסתר כמקום שהוא חשוב, ולכן צריך להצניע אותו.
הפרק השני, שהוא פרק קצר מאוד, רבנו מתייחס למה שדיברנו בסוף נתיב השתיקה. בסוף נתיב השתיקה רבנו עסק בעניין כמה חשוב לשמור על האוזניים, לא מלשון הרע, אלא לא לשמוע דברים בטלים. אז כך גם כאן אצלנו בנתיב הצניעות, רבנו שב לעסוק בעניין הצניעות, הקשורה, אתם שומעים, תקשיבו טוב, דווקא לאוזניים. צניעות של האוזניים. כוח השמיעה שבאדם, מסביר רבנו, הוא מאוד מאוד רגיש. הוא רגיש יותר מהכוחות האחרים שבאדם, ולכן זה היכולת הקבלה תלויה בו, נקרא מקבל לפי האוזן. כלומר, האוזן היא פסיבית. אוזן זה איבר שהוא קולט, זה לא איבר שהוא משדר. הפה למשל, הוא גם קולט, הוא גם מכניס אוויר, וגם קולט אוכל, והוא גם משדר, הוא גם מדבר, גם יכול להוציא אוכל. האף, מחוש הריח, וגם קצת יכול להוציא נזלת, זה קצת משדר. אבל האוזן, האוזן היא רק מכשיר קליטה. זה לא מכשיר שהוא משדר. ולכן, מי שנחשב החירש מלידה, שהוא לא שומע והוא לא מדבר, אז הוא נחשב כשוטה גמור, חירש, שוטה וקטן. למה הוא נחשב כשוטה? כי אין לו כלי קיבול, אין לו כוח קבלה. כן, חירשו נותן לו דמי קולום את הגמרה. ואילו מישהו שומע נקרא בשם פיקח, משום שהוא פתוח. ואז זה מראה שהבריאה שלו היא שלמה, היא מושלמת. כי הוא יכול, אם הוא שומע דברים בטלים, לסתום את המצאות התנוך, זה נקרא בלשון חז"ל העלייה, חלק הרך שבאוזן, יכול לסתום ככה את האוזן, ובאצבעות שלו, בעזרתות, שהן משופעות כיתדות, הוא יכול לסתום, כדי שהוא לא ישמע דבר שאינו הגון, ואז זה לא תיחווה. כי האוזן זה הדבר הרגיש ביותר ופגיע ביותר מכל האיברים. אנחנו אומרים, מצווה הראשונה בראש השנה זה לשמוע כל שופר, לא לתקוע בשופר, לשמוע. הרבה אנשים שיש להם בעיות בשלום בית או בעיות בחיים, זה בגלל שיש להם בעיה ביכולת השמיעה שלהם. הם מסוגלים לדבר, הם מסוגלים להשמיע, אבל הם לא יכולים לשמוע. קשה להם להיות כלי קיבול, לקבל ביקורת, לשמוע דעה שהיא מנוגדת אליהם. את הסבלנות להקשיב עד שהבת זוג תסיים לדבר, או מישהו אחר בכיתה ידבר. הם מתפרצים כי עמידת השמיעה שלהם היא פגומה. ולכן חלק נכבד מהמקום של, של הצניעות, לפי רבנו, וזה יסוד שלא מרבים לעסוק בו, אתה רוצה להיות צנוע, מדברים על שמירת העיניים, או שמירת הפה, לשמור על פה מניבולים או דברים לא טובים. אומר, ניגע לזה גדול בהמשך, אומר רבנו המהר"ל, צניעות זה גם שמירת האוזניים. עד כאן פרק שני, נעבור לפרק השלישי. הגמרא בפסחים מסבירה עד כמה היה חשוב לתורה להשתמש בלשון נקייה. אמר רבי יהושע בן לוי, לעולם אל יוציא אדם דבר מגונה מפיו, שהרי יקם הכתוב חטא אותיות, כלומר הוא הוסיף עוד 8 אותיות לתורה, ולא יוציא דבר מגונה מפיו, שנאמר בפרשת נוח, מן הבהמה הטהורה, ומן הבהמה אשר איננה טהורה, צריך מן הבהמה שלא טהורה, מן הבהמה הטמאה, הוא לא אומר בהמה הטמאה, אלא מן הבהמה אשר איננה טהורה, זה איננה, אשר איננה, זה 8 אותיות. הפעם אמר תת אותיות, כי יהיה בך איש אשר לא יהיה תאו מקרה לה. תגיד שהיה ישתמע. לא, איש אשר לא יהיה, זה 9 אותיות שהוסיפו, העיקר דבר לשון נקייה. מסביר רבנו המהר"ל, ככל שאדם מתרחק יותר מן הרע, ככה הוא קרוב יותר אל השלמות. ולכן ציוו על האדם שלא יוציא דבר מגונה מפיו, כדרך שהזהירו על הריחוק מעבודה זרה. אומרים, לא ישמע על פיך. וחז"ל למדו זאת בכמה פסוקים, ששינה בהם הכתוב, כמו אשר איננה טהורה, אשר לא יהיה טהור, שהתורה העריכה בלשונה כדי להימנע מלשון, לא מלשון שהיא אסורה, מלשון שהיא לא נקייה. עכשיו, מכיוון שהדיבור הוא פרי השכל, החל מלמדת לשון נקייה, היא מעידה גם את דברי תורה, גם דברים באלמה, זה מעיד על השכליות הטהורה של המדבר. ולמדנו לפני שני שיעורים בנתיב הלשון, שהדיבור נקרא בשם שכל הדברי, כלומר השכל המדבר, שהדיבור זה מה שמגלה את השכל של האדם, את החוכמה שלו. ולכן ראוי שהדיבור יהיה צח ונקי וזך. גם אם עכשיו אין פה לשון הרע, מה זה דיבור נקי? עד כדי כך שהלל, מספרים על הלל, שהוא שמע את לשונו הנקייה של רבי יוחנן בן זכאי תלמידו, אז הוא למד ממנה כמה שזכות שכלו, ולכן הוא ניבא שרבי יוחנן בן זכאי יהיה מורה אורות גדול בישראל. ומעידך, שאנחנו רואים אדם שהוא מדבר בלשון שינה נקייה, לשון שהיא גסה, זה מעיד על פסול של גאווה של המדבר. זה מעיד מה שאומר שהוא לא ראוי לא לכהונה ולא לתורה ולא לשכל לתור. לכן הרמב״ם כותב שלשון הקודש נקראת כך, בגלל שבלשון הקודש אין ביטוי לאיברי הולדה של האדם אצל האיש ואצל האישה. ופה אומר רבנו קצת דבר שהוא קצת הפוך, משום שהיא לשון הקודש, שהיא נובעת מן הקדושה של האדם,
לכן בגלל זה לא נקבעו בביטויים כמו בשאר הלשונות, ולא להפך. אלא בגלל שלשון הקודש אין בביטויים למקומות האלה. ומכאן שכל עיקרו של העולם הוא אדם, ולשונו כאמור לשון הקודש. לכן באמצעות הלשון, דיבור, נברא, עברה כדברה, נברא העולם. לכן נבראו בעולם, ושפת הקודש, לשון הקודש, היא גם השפה של המלאכים, מלאכי השרת. ולכן דווקא ביתו שהצעירה שלו, שתפסה בלשון נקייה, ולא קרא לשם הבן של המואב על שם אבי אל העמון, אז היא זכתה שישראל צובו, הצטבו לא להתגרות בבניה. אבל הבחירה, אמו של מואב, שנקטה בלשון גסה ולא צנועה, שמואב שזה מהאבא, אז ישראל היו רשאים לעשות מלחמה בבניה ולצייר אותם. לדעת את זה. לעומת זאת, אנחנו יודעים שצניעות הלשון של בת פרעה, הורישה בעצם את מידת הצניעות לבניה, ואז יוצא לנו שהם דומים במידת מה לישראל, לכן ישראל לא הורשו להילחם בהם. צניעות, צריך לדעת, בטח צניעות הלשון, מעידה על טהרה פנימית. טהרה פנימית ששומרת על כל מה שצריך להיות סמוי מן העין לגודל מעלתו ורוממותו. ולכן דרך הצניעות זה לדאוג שאכן זה יישאר בפנים ויהיה סמוי מן העין. לא כל מה שאדם חושב הוא צריך לדבר. לא כל מה שצריך לדבר הוא צריך לכתוב. לא כל מה שהוא כותב הוא גם צריך לפרסם. דבר סמוי מן העין. עד כאן פרק שלישי ונעבור לפרק רביעי. בפרק רביעי רבנו עוסק בכוח הדיבור של האדם. כוח הדיבור של האדם מתחשב בו הרבה קושי, קושי משון חוזק ועוצמה והרבה חשיבות. ולכן העונש על מי שמחלל את הפה שלו, מי שמנבל את הפה שלו, זה נורא והיום. העונש ממש חמור. הרי באמצעות הדיבור אפשר לחתוך דברים, לפסוק, זה חי, זה מת, זה יעבוד פה, זה יעבוד שם. הכוח חיתוך שבדיבור הוא קובע, ולכן מי שבאמצעות הדיבור שלו חותך דברים לא טובים, מנבל את הפה, זה מקביל מידה למידה לגזרות הקשות והחזרות שנחתכות ונגזרות על האדם בגלל זה. ובפרט מציין רבנו מי שמנבל את הפה שלו בדיבורים בענייני עריות. כל מה שקשור לעריות זה דברים שהשתיקה יפה להן והפנימיות הולמת אותן. מה עוד שהעריות, כמובן עריות בעין, קשות ונערות מצד חומרתן. לכן הדיבור הקשה, היכולת הדיבור העוצמתית של האדם מתחברת לדיבור ערוותי על עריות, שזה מאוד רווח לצערנו במציאות הכללית, אז זה לא טוב. זה יכול להביא לאנשים לא טובים, כי החטא של ניבול הפה זה פוגע בשכליות של אדם. הפה זה בעצם השופר של המוח. אם זה מה שעובר לאדם במוח והוא מבטא את זה לחוץ, הוא קורא את זה ממשות, זה דבר שהוא לא טוב. פוגע לו בשכל. לכן העונש, הניבול הפה זה גיהנום, שכל עינו של הגיהנום זה היעדר, זה החיסרון, זה הסילוק בין המציאות. ולכן, זה לא רק במדבר. יש לנו גם דין של שומע כעונה. לכן מי ששומע את הניבול פה ולא מוחה, זה בעיה. עכשיו פה, במשך הפרק, רבנו עומד על מה ההבדל בין לשון הרע לבין ניבול פה. לעומת איסור לשון הרע שהוא פוגע בזולתו, כמו חץ שיורה, ולכן נקרא על שם הלשון, לשון הרע. ניבול פה, הרי ניבול פה זה לא לשון הרע, הוא לא פוגע באחרים. הניבול פה הוא פוגע בפה, הוא פוגע בעצם כוח הדיבור ומחל אותו. עכשיו זה נקרא ניבול פה ולא ניבול לשון. כאשר אדם, בגלל שהוא מנבל את הפה שלו, שהפה שלו זה השלמת המציאות שלו, מה שמגלה את החוכמה הפנימית שלו, אז מי שמנבל את הפה נענש בגיהנום, כלומר בסילוק השלמות והמציאות שלו, שזה הגיהנום. בעצם פה רבנו מסיים את נתיב הצניעות, שהיה נתיב יחסית קצר. אני רוצה לחזור לדברי הפתיחה ששאלנו. לכאורה היינו מצפים שנתיב הצניעות יעסוק בעניינים של הרחקות, גדור עצמך מהערווה, סייגים, אין אפוטרופוס לעריות, אבל רבנו כדרכו, ומי שמעיין בפרק בפנים, יעמוד על זה אפילו יותר טוב, הוא עומד על שורש העניין. הצניעות, ותזכרו את זה, היא בעלת זיקה עמוקה דווקא למידת החוכמה. לכן מרחבי הביטוי של הצניעות הם בעצם בכל מרחבי החיים. לא רק בלבוש, לא רק בעניינים של עריות. הצניעות בעלת הביטוי בכל המרחבים, גם בדיבור, בפרט בדיבור, שהוא מגלה כלפי חוץ יותר מכולם את מידת החוכמה. ומכאן הסמיכות שרבנו מסמיך את נתיב הצניעות, נתיב השתיקה, ולנתיב הלשון שקדם נתיב השתיקה. כמו ששמעתי פעם, הרב ויכטנשטיין זצ"ל, רבנו ראש ישיבת הר ציון,
אני מצטט, צניעות היא קודם כל בין האוזניים. ורק אחר כך ומתוך כך בשאר הגוף. כלומר, העיקר זה הצניעות הפנימית, שכל הביטויים החיצוניים שלהם, הם רק שיקוף והשלכה של הפנימיות המתוקנת, או המקולקלת, הפגומה המגונה, שבא לידי ביטוי. למדנו מרבי עובדיה יוסף זצ"ל, שלא המדרש עיקר, אלא מעשה. כלומר, אם עברת שיעור, סיפרת מעשה, אז זה לא העיקר. אז נסיים במעשה, שבעיניי אני מאוד אוהב את הסיפור הזה, סיפור חסידי אמיתי שגם קרה באמת, שלא מופיע בספרים, שתן קצת מושג מה זה צניעות. ביישוב שבו הוריי גרים, יש הרבה מאוד שנים גברת מבוגרת, מכונה זקנה, שהיא מחלקת את הדבר. בעלה, זיכרונו לברכה, היה כל השנים הדבר של היישוב, ומשהו הסתלק לבית עולמו באריכות ימים ושנים, אשתו, שהייתה צעירה ממנו, לקחה את האחריות על עצמה, ובשך שנים רבות, בעצם ניהלה, כל יום מגיע אותו דואר לבית שלה, ובסלון אותה מסדרת, ומי שרוצה מחלק את המכתבים בתיבות דואר, ומי שרוצה חבילות או דואר רשום, מגיע לביתה בשעות הקבלה לסלון, והייתה מחלקת לו. אבל אותה אישה, באמת, עירת שמיים, ממידות טובות, באמת אישה מיוחדת של הדור הקודם, כבר הזדקנה. ואחד האנשים ביישוב הציע לה, טוב, אולי צריכה עזרה? אמר לו, לא, אמר לו, בכל זאת, מבוגרת, מישהו עזרה, אמר לו, זה לא צנוע, אמר לו, אל תדאגי, לא יהיה ייחוד, נשאיר את זה לפתוחה, לא, זה לא צנוע, אז נשלח בחורה, לא בחור שיעזור לך, או... אמר לו, אדוני, זה לא צנוע, העיסוק בדואר זה לא צנוע, אמר לו, תסביר, אני לא מבין, אמר לו, מה אתה חושב, זה אישור, כל הפעם מדברים פה על הכל, אני מקבלת מכתב, התראה האחרונה לפני עיכול מס, לפני עיכול של הרשות הזה, מקבלת זימון לבית משפט, דוחות שלא שולמו, כל מיני דברים כאלה, ואני לא מדברת, לא מספרת לאף אחד. אתה רוצה עכשיו עוזר או עוזרת, שפתאום עוד אחת או אחד ידע שזה יש לו זימון לבית משפט, שזה לא שילם את הדוח, שזה יש לו התראה מהבנק לפני עיכול? זה לא צנוע. אז רק אני עוסקת בדואר, כי אני לא מדברת. ופתאום אמרתי, רגע, צניעות? צניעות זה לא רק לשים חסמים באינטרנט ושמירת העיניים, צניעות זה... צנעת הפרט, לא לדבר על דברים שלא שייכים לאחרים, גם אם זה לא לשון הרע. לא כולם רוצים לדעת מה קורה איתם, גם אם זה דברים שלכאורה מותר, אבל זה דברים בטלים. ואני חושב שמי שהולך עם היסוד שלמדנו מהמהר"ל פה, בפרק, בנתיב הצניעות, שהצניעות היא מן החוכמה, זה החוכמה היא משכנה הפנימי של האדם, וזה שמגדיר אותו, אז פתאום הוא יסתכל, האם אני צנוע? האם המחשבות שלי צנועות? האם הדיבורים שלי צנועים? האם השמיעה שלי צנועה? ומישהו עצני הלכת, אז אומר הנביא מיכה, ועצני הלכת, אז הוא עם השם אלוקיך. שנזכה כולנו להתרחב שם אלוקינו מתוך הצניעות הפנימית, בעזרת השם. שבוע הבא, שיעור הבא, נעסוק בנתיב הפרישות, ובשלושה פרקים, ואז גם נרחיב על הקשר בין פרישות לצניעות, כל זאת ועוד בשיעור הבא.